שלום לכולם, אחר צהריים טובים, מה שלומכם? אני בסדר. השם שלי זה שני וסגולמן. אני היום רוצה לדבר איתכם על תרחיש שיש פה ביערות כאן בקריית יובל. כמו שאתם רואים, זה האזור האחרון שנמצא בכל אזור בקריית יובל. נמצא הטבע האחרון שנשאר לחיות בר, לציפורים, לכל חיה שאתם יכולים לתאר לעצמכם. ועכשיו מה שאתם רואים פה, עושים פה חפירה, יש פה איזה משהו קדם צבאי של הלימודים של הצבא או משהו כזה. זה מה שאני הבנתי וקראתי בלוח הזה. אין לי מושג מה הם הולכים לעשות כאן, אבל אני רוצה לעצור את זה כמה שיותר מהר ולעזור לחיות ולאוויר, לשמיים וכל מה שנמצא פה בכדור הארץ שכאן זה חלק מהטבע. אנחנו בני אדם צריכים לדעת על הדברים האלה, שבעצם זה חלק מהתפקיד שלנו, זה לשמור על הטבע ולשקם אותו. היה לנו פה שריפה ביערות כאן בקריית יובל, ולדעתי צריך לשקם ולעזור לצמחים ולעצים לצמוח מאשר לכרות ולבנות דברים כמו בתים, כמו בית קולנוע, לא יודעת מה. אם נמשיך לחפור ככה באמצע היערות שנמצאות, האחרונות שנמצאות בכל מקום במדינה, אז בעצם לא יהיה לנו איפה לטייל ואיפה להסתובב, ולא יהיה לנו איך לעשות פיקניק, ולא נוכל לראות גם את החיות שבעצם הבר מתנהלות שם. הדבורים צריכים לשתות עצוב, ויש לנו תנים, כמו שאתם יודעים. יש לנו המון חיות בבר, אבל למה לגזול להם את הבית? זה לא הבנתי. צריך לעזור להם ולהתחלק איתם, כי אנחנו בני אדם צריכים להיות שווים עם החיות. כמו שאנחנו מטפלים יפה בכלב ובחתול, זה אותו דבר לציפורים ולחיות בר, שאלה כמו שיש לנו בית קבוע, איפה שאנחנו נמצאים היום, בבתים גבוהים או בבניינים נמוכים. אנחנו חייבים מאוד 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 לעזור להם. זה חלק מהתפקיד שלנו, לעזור להם ולתמוך בהם ולעזור כל מה שנמצא כרגע, כמו שאתם רואים. אני חושבת שצריך כמה שיותר מהר לעצור את הדבר הזה ולהגיד להם, תעצרו, אתם הורסים את הטבע, אתם הורסים את השביל לישראל, כי יש שם תנים. אז כל מי שאיתי שיקום ויעזור ולהגיד לכל העולם, תתעוררו על עצמכם, ממש להתעורר. להתראות ותודה רבה ועל התמיכה, ותעשו שיתוף ולייקים ותגובות כל הזמן. אני מצפה בקוצר רוח על זה. מי שאיתי. יום טוב.